היא נולדה באוקראינה, ביתם של אירה ואיגור, עלתה לארץ עם משפחתה בגיל 5.5 בשל האנטישמיות וגדלה בעיר חולון. היא למדה משחק והשתתפה בעשרות סדרות טלוויזיה. היא נשואה לגל המהמם, הם להלל ואוריאל המתוקים. ערב טוב לגל הקוגן, מה נשמע? אף פעם אין לי כזה סופרלטיבים אישיים, אבל אם אני מכירה, אז בטח שכן. איזה כיף שאנחנו מכירים, רק השיטה שפיתחתי קוראים לה אימוני ליבה. אימוני ליבה. כל המטרה היא לאמן את הלב. יפה. הלב טוב, אנחנו, תכף אנחנו ניכנס לזה. בטח שניכנס. ניכנס לזה הרבה. אבל נתחיל רגע מההתחלה, ילדות, אוקראינה, את זוכרת כאילו את הזמן הזה שם? כן, אני זוכרת לפרקים, אני לא זוכרת הכל, אני זוכרת כזה סיטואציות, סצנות של בית, סצנות של חוץ, כמה... אני בעיקר זוכרת טפטים, המון טפטים שהיו בבית, ואני זוכרת מטבח וריבה, דברים כאלה שהם מתחברים נורא לטעם ול... כן, אבל באתי קטנה, הייתי זהו, היית ממש קטנה. וחצי, כי כן. כאילו עליתם לארץ בגלל אנטישמית וזה, אבל זה לא איזה משהו שאת זוכרת, נגיד. לא, יש דווקא סיטואציות שאני זוכרת, במפורש אני זוכרת שהייתי עם אמא שלי באיזושהי חנות, ומישהו ירק עליה והתחיל לזרוק עליה בקבוקים, ואמר וואו. לה, היהודיה מסריחה וכל מיני דברים כאלה. וואו. אז אני זוכרת... זה מדהים, כי זה לא לפני הרבה זמן, כאילו חושבים שאנטישמיות זה משהו שהוא היה בסדר. לא, אנטישמיות וגזענות לצערי, אך בכורח המציאות להודות, שהיא קיימת והיא עודה גם פה וגם בחול, גזענות ואנטישמיות היא חיה ובועדת. Live and kicking, מה שנקרא. חד משמעית. ואיך היה לך בתור עולה חדשה בארץ, איך הייתה ההתחלה? אני חושבת שיחסית אליי, בגלל שאני הייתי הכי קטנה במשפחה, בחוויה של איך שאני לקחתי את זה, לגרום לכולם להרגיש טוב. כן, וואי, בגיל כל כך צעיר, זה מה שלקחת על עצמך? האמת היא שזו תופעה של ילדים קטנים, של אחים קטנים, שהם הרבה פעמים נושאים עליהם איזושהי אחריות. טוב, אני אקליל, אני הכי קטנה, אני הכי חמודה, אז אני אנסה פחות לייחס. אני הכי קטנה, אני ממש לא הייתי כזאת. אני מצטערת לשבור לך את כל התיאוריה. אני הקטנה. לא, אמרתי שזה לפעמים. אבל התאקלמתי בצורה יחסית סבירה, ביחס לאחי שהיה יותר גדול ממני, והוא הרבה יותר התקשר גם חברתית, כי הוא גם היה גדול במשקל שלו. אז יחסית הייתה התאקלמות בסדר. אבל ההורים, מה, הם עבדו כל היום ו... המציאות הייתה כזאת שההורים כל היום עבדו, מהבוקר עד הלילה, אנחנו חיינו בעצם, אמא שלי, אבא שלי, סבא וסבתא שלי, זיכרונם לברכה, דודה שלי, חולת תסמונת דאון, זיכרונה לברכה, אחי ואני בדירת 2.5 חדרים. וואו. אז כזה. ממש. כזה, כל מה שאפשר להוציא מזה, זה... וההורים, כן, הם נאלצו לעבוד, הם באו בצורה מאוד... מוכוונת מטרה, לעזור לנו בכל מה שהם יכולים, לדאוג לכל הצרכים שלנו, ו... כן. וזה הצליח? תשמעי, אני חושבת שאפשר רק להודות, רק להודות, האומץ שהיה להם, וה... מה הם עשו באוקראינה? אבא שלי צורף, והוא גם מתעסק בזה, פה הוא מתעסק הרבה ביצירת כלי קדושה וכאלה, כלי קודש. מאמן. כן, ואימא שלי היא אחות במקצועה. ובארץ שהיא הגיעה, היא עבדה בתור אחות או לא? לא, לא, היא עבדה לא. בתור הכל. היא עבדה באינסוף עבודות בשביל לנסות... לפרנס. Mm-hmm. ואז בכיתה ו' התחלת לפתח הפרעות אכילה? זה מעבר, ואז... זה כזה, בטח. כי בטוח יש קשר להכל. כן, לא, חד משמעית יש קשר להכל, אני מנסה לחשוב אם זה בכיתה ו' ואולי אפילו עוד קצת, כן, בערך בגילאים האלה, התחלתי להיות ב... זה כבר גיל שבנות, יש להם מודעות... בנות, תשמע, יש בנות, ואני תמיד הייתי, אני תמיד הייתי קצת ב... התפתחתי אחרת ומוקדם. התחלתי הכל נורא נורא מוקדם, בהשגה שלי, בהבנות שלי. הייתי כותבת דברים שאם אני אראה לך אותם, את אומרת כאילו זאת בשקט, לא יודעת מה, ניצולת שואה שעברה... הייתי מבינה דברים אחרת קצת.
אז מה זה ההפרעות אכילה? בואי נדבר על זה רגע, איך זה קרה? איך שאני תופסת את זה? שוב, ברטרו פרספקטיבה, גם המראיינת שהיא ראיינה אותי לפני פה, לפני שבאתי לפה. בתחקיר. בתחקירנית, סליחה. אז אמרתי שיש כל כך הרבה אופנים לתרגם סיטואציה. יש את הסיטואציה שאת מתרגמת אותה דאז, יש את הסיטואציה שאת קצת יותר בהיקשרות עליה, ויש ברטרו פרספקטיבה, ויחסית כן. עכשיו זה... כבר ברטרו. יחסית, כן. כן. אז, וזה הרבה עבודה. אני חושב, זה חוסר יכולת להכילה. מבחינתי, התפיסה שלי, הטייטל הזה של הפרעות אכילה, ספציפית, אני מדברת על בולימיה, כי יש התייחסות אחרת לאנורקסיה. הטייטלים האלה הם הרבה פעמים בעצם מונעים מאיתנו לגעת באמת בשורש של הבעיה, ונכנסים לשם. וזה איזושהי תופעת לוואי של חוסר יכולת להכיל את המציאות. זאת אומרת, שאת אומרת, לצורך העניין, אם צופות בנו אימהות שיש להם בנות שסבלות מהפרעת אכילה, או ילדות, או whatever. קודם כל נתחיל מזה שכמעט אין מישהי, כמעט ואין מישהי, שהיא לא נמצאת על ספקטרום של הפרעת אכילה. הפרעת אכילה לא חייבת לבוא לידי ביטוי בבן אדם שסוחף אצבע ומקיא. הפרעת אכילה זה התפיסה שלנו לגבי מזון, התפיסה אותנו לגבי אוכל, כמה אנחנו נותנים לאוכל אנרגיה, כמה זה מנהל אותנו, כמה זה מכיע אותנו, ובסופו של דבר זה מזון. זה בא להזין אותנו, זה בא להחיות אותנו, וכשלא מתייחסים לזה בצורה נכונה, זה הופך להיות הסם שלנו. כמה שנים הייתה לך הפרעת אכילה? הרבה. אני חושבת שאת תחילת היחסים שלי עם גל. גם פער עליו. ממש, נסיך. בגיל 15 וחצי החלטת לעזוב את הבית, במסגרת זה שאני עושה דברים מאוד מהר וממסה, אז בגיל 15 וחצי... בגיל 15 וחצי אני החלטתי שאני רוצה לעזוב את הבית שגדלתי בו. הסתובבת לך בתל אביב, פוגשת בחור. הסתובבתי בתל אביב, הסתובבתי בכל מיני מקומות, פגשתי מישהו שאז הייתי בטוחה שאני ממש התאהבתי בו, שהיה גדול ממני ב-11 שנים, ו... נכנסתי להרפתקה פעם ראשונה בצורה מודעת, ולא יכולתי להסתדר יותר בבית של ההורים שלי. אני הרגשתי שאני לא יכולה. זה עדיין היו שם את הדודה ואת הסבא ואת הסבתא, או בשלב הזה כבר? הייתה שם כבר סבתא אחרת. את יודעת, אצלנו הרוסים חייבים סבתא, אם אין סבתא. אני יודעת, זה לא... לא, זה כבר הייתה דירה אחרת, אנחנו כבר היינו באמת עם סבתא אחרת, אבל עדיין הקונספציה הרוסית, לא יודעת אם את מכירה אותה, בגידול, בחינוך, היא נורא נורא נוגשה. היא מאוד מסוימת, וזה פחות... התאים לך. אז החלטת לעזוב, והכרת את הבחור הזה, ומבחינתי זה היה קסם שבקסמים, כי הוא ירק אש, והוא שיחק עם אש, והוא היה לו קרקס. וזה נורא קסם, אני אמרתי, יורק אש, אני יכולה לצאת מהבית. בואי נעשה את זה. כן, היגיון הרבה לא היה שם. בסדר, בגיל 15, זה הלב, מה היגיון? מי רוצה היגיון בגיל 15? זה רק לעוף. לעוף. וזה באמת מה שהוא היה עושה, הוא היה אף, הוא היה... כן. גדול. ממש מתעסק באקרובטיקה האווירית. וזה לא שרד הרבה בקיצור. זה לא... הוא עדיין נראה לי עושה את זה שבריא. כן, לא, הקשר, את הקשר. הקשר מבחינתי היה מאוד... לא היה בדיוק קשר בריא, כן? לא, חד משמעית. שוב, בדיעבד, הכל בריא והכל מהשם, וזה בדיוק מה שהוא רצה להעביר אותי, דווקא את הדרך הספציפית הזאת, כי דרך אחרת אני כנראה לא הייתי מסוגלת לתפוס, ואין עוד מלבדו. אז אני מודה לו. יחד עם זאת, המערכת יחסים הייתה מאוד קיצונית. מאוד מאוד באיזה מאוד. מובן? בכל המובנים. כל הקיצוניות שאת יכולה לדמיין, תתגני אותם על ווק, ותפזרי על זה עוד הפקת קיצוניות, היה בזה, תראי, אני לא אהבתי את עצמי, לא היה לי שום כלים לאהוב את עצמי, וכשאנחנו לא אוהבים את עצמנו, אז אנחנו מושכים לנו מערכות יחסים, שיראו לנו בדיוק עד כמה אנחנו לא אוהבות את עצמנו, במיוחד שאתה בן אדם דרמטי, ובן אדם, תקבל את השיקופים האלה של מי שאתה. אז אני לרגע איזושהי האשמה כלפיו, אבל זו הייתה מערכת יחסים מלאה באלימות בכל הוורסיות שלה. חוסר אהבה, חוסר אהבה, שקיבלה ביטוי של שגעת.
ואז הגעת לממש תת משקל שם. תוך כדי זה באמת ההפרעות אכילה שלי, הם הגיעו גם כן לשיא, הייתי במצב שהייתי במשקל מאוד מאוד נמוך. לא רצו לגייס אותך בגלל זה? כן. הצטערת? כן ולא. טוב, היית באיזה מקום שהוא לא טוב כולו, אז איך... לא, אני לא, לא, הגעתי למצב שלא היה לי בכלל רצון לחיות, ממש אבל. כן, אם מגיעים לכזה תת משקל, אז כן. לא רק התת משקל, אני חושבת ששוב, התת משקל זה איזשהו ביטוי של זה, זה פשוט חוסר אהבה עצמית, חוסר אהבה לקיום, חוסר הערכה להכל, חושך. והחשיכה היא... לא כתבת בבית שכל היום הסתובבו סביב פעמו לך איזה מהמם איתת? אין. חמודה. כנראה שלא. לא, סליחה. דווקא כן. כן? שזה מד... כי זה כאילו אני מסתכלת לך ואני מכירה אותך, אני מכירה אותך גם במקומות אחרים, ואני כאילו אומרת, איך את יכולה להגיד חוסר אהבה? את כאילו, את בן אדם שכל מקום שאת מגיעה, כולם אוהבים אותך. את הכי אהבה. תודה. שיכולה להיות. סליחה, אני אהבה רגישה. אהבה רגישה, נו, זה גם, זה בדיוק זה, זה לב, זה... כן, כן. איך יכולת לא לאהוב את עצמך? כן, הייתי צריכה לעבור איזושהי דרך מאוד... זה קטע, כאילו, השיעורים שלנו הם נמדדים לפי היכולת שלנו לעבור דרכם, ורק אז אנחנו קולטים אותם. כי יש הרבה הבנות שאפשר להגיד, כאילו, ברור, אני יצור של אהבה, אבל באמת באתי לעבור שיעור של אהבה. באמת באתי לעבור שיעור של אהבה. ובשביל לעבור אותו, הייתי חייבת לעבור כל כך הרבה שנאה עצמית. ובדרך, אני יכולתי ויכולה להאשים את כל מי שהיה שם לצידי, בין אם זה המשפחה שלי, בין אם זה הזוגיות שהייתה לי, בין אם זה כל מיני, אבל בפועל, זה אני. זה תמיד אנחנו. לא שאנחנו אשמים בגלל זה, פשוט זה הדרך. אני בוכייה ומרוחה מדי? לא, את יפה. חיים, תודה. אז איפה היה השינוי? איפה קרה התפקיד הזאת? אז זהו, שזה מין קול כזה, אם אני זוכרת את עצמי לאורך החיים, כמישהי שלא רוצה להיות בחיים רוב הזמן, מהרגע שאני קולטת את עצמי, שיש לי זיכרון, אני רק רציתי להימלט. זוכרת, היה לי חדר מאוד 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 קטן, שגם אותו הייתי צריכה לחלוק עם סבתא שלי, עתוקה, והיה שם חלון, ואני כל הזמן הייתי מדברת לחלון, תיקח אותי, תיקח אותי, לא משנה, תיקח אותי מפה, כאילו. לא הסתדרתי להיות פה, לא הסתדרתי, לא הסתדר לי החוקים, לא הסתדר לי הגישה, לא הסתדר לי השקרים. הרגשתי תמיד את השקרים, הרגשתי תמיד את החוסר אמת, ואני לא יכולתי להכיל את זה. אז זה תמיד היה שם, הרצון שלי... לא להיות איפה שאני, וגם הרצון שלי לקבל את הבורא, אני תמיד דיברתי איתו, אמנם זה החוזים של תיקח אותי, אבל כאילו, אבל עדיין זה דיבור, כאילו, אין מה לעשות, שאין לך דיבור איתו, אז תתחיל מאיפשהו, גם אם זה דיבור של כאילו, אני על הפנים ותיקח אותי, וזה לא טוב. ומתוך זה, אני חיפשתי, כל הזמן הייתי בחיפוש רוחני. אני תמיד הייתי בן אדם מאוד סנסטיבי, מאוד רגיש, מאוד רואה. אני רואה דברים, אני חווה דברים, אני אחרת באספקט הזה גם. ולקראת גיל, למדתי משחק מול מצלמה עם רותי דייחס, המקסימה. חמודה. הכי שיש. למדתי אצלגן. No matsmetting. יפה. I don't believe you. והיה לי חבר מאוד טוב שלמד איתי, והוא הכיר לי מישהי שהיא לימים הפכה להיות למורת דרך מאוד משמעותית עבורי, והתחלתי איתה חניכה רוחנית. היא לימדה אותי שיטה שקוראים לה EMF, שזה אלקטרומגנטיק פילד, משהו שהוא מטפל בשיטה ברשת האלקטרומגנטית שלנו. ומשם התחילה הצלילה שלי בצורה יותר מעמיקה ל... כל מה שקשור לעולם מעבר, כאילו אמרתי, אוקיי, יש כמה סוגים של עולמות, וכל עולם את נחשפת אליו בהתאם ליכולת שלך לקלוט את זה. וככה המסע התחיל, בהדרגה. אז תכף אנחנו ניכנס למסע הרוחני, שזה באמת השלב הגדול, אבל אנחנו קודם ניקח הפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו נפגע לה כבר חוזרות, תישארו איתנו. Thank you.
חזרתם אלינו, אני כאן עם גלה היקרה. אז התחלת ללמוד משחק, ואולי שם בעצם נפתח תקופה חדשה. נראה לי כזה שזה שם התחיל משהו חדש. ידעת שאת שחקנית בכלל? כל החיים. כן. ידעתי ש... יש לי תיעוד מגיל 5, אם אני לא טועה, או 4, שאני מרימה כוסית, ואני אומרת שאני אהיה שחקנית ארכיאולוגית, ועד היום אני אומרת שאני שחקנית שחופרת, אין סוף, בנבחי הנפש, אז די... די... כן, אני ידעתי שאני... פשוט ידעתי שאני אוהבת להתבטא ולעמוד מול המראה ולהסתכל שעות על העיניים, ומה קורה כשהעיניים בוכות, וכאילו חקר מאוד מוזר. אבל מה הופתעתי לגלות? מה? שאני לא ידעתי, אבל עשית רק טלוויזיה, הייתי בטוחה שעשית תיאטרון. לא, פחות מתחברת. אני אוהבת לראות, פחות מתחברת לעשות. כן. אני אוהבת את הטלוויזיה, מאוד. אני אוהבת טלוויזיה, אני אוהבת את הקצב. אני אוהבת קולנוע. כן. תיאטרון, שוב, אני אוהבת לראות, אבל הרבה פעמים משהו לא התחבר לי שם לגמרי. בהוויה שלי גם, אני לא לגמרי מגדירה את עצמי כשחקנית. את יודעת, עם כל הפאתוס של השחקנים, של ה... תיאטרון. לא, האינטרפטציה שלי היא אחרת למשחק. משחק, כאילו, זה הגיים, זה לא רק האקטינג. נכון. זה לדעת לשחק עם החיים. איזה תפקיד את הכי אוהבת מכל הדמויות שהיית? אני אוהבת כמעט את כל הדמויות שלי. אני ממש ממש אוהבת את קלאודיה מבית הכלבים. ברור, היא הורסת. היא מאוד שמחה. היא הורסת. כן, היא ממש עשתה לי... הילדים שלי עושים חיקויים מעולים שלה. אני אצטרך לראות איתי. איך הצלחת ללמד את עצמך לדבר ככה? לא פשוט, אני אגיד לך מה, איך זה קרה? זה קרה כשהאכלתי את אוריאל כבר עליו, הוא היה קטן, הוא היה תינוק, והייתי צריכה למצוא כל מיני דמויות שיצחיקו אותו. ויצא לי קלי, הנה, טעים דקה ילד כזה, הבאתי לו ככה, והוא נקרע מצחוק, והוא היה קטן. גדול. ואז זימנו אותי לאודישן הזה, ונפגשתי שם, זה היה מאצ'ינג עם אבי, והיו שם שחקניות, קודם כל שחקניות מדהימות, וספרדיות, גם הביאו אנשים שכאילו שולטים בשפה, וכולם, ויושבים כזה באודישן, קינק, אתה יודע, כולם עושים ספרדית, אני כזה, יואו, איזה פושות, אני כאילו, אני באתי בקטע אחר, והיא מטפחת שמצאתי לי, באמת, זה היה בתקופה שאני עוד עדיין גם בהנקות והכל, ואז כשיצאתי, ויצאה הדמות הזאת, ואיך שהיא יצאה, הרגשתי שאני מאוהבת בה, כי היא דרכה, הרי מה הקטע בדמויות? את מגלה עוד דברים בעצמך, את פותחת עוד ארונית, את אומרת, וואו, גם זה היה שם, ואני לא ידעתי בכלל על הארונית הזאת, אז אני מאוד אוהבת אותה. אני מאוד אוהבת את אנה מבלתי הפיך שעשיתי עם עדי אשכנזי. אני, וואו, אני צריכה לחשוב. הרבה דמויות. אני אוהבת את הדמויות שלי, אני אוהבת את ה... כן. ומה, איך הגעת בעצם לכל הרוח? נולדתי. זה בטוח. אבל בואי, אתם מה, אני אשאל אותך את זה, אני אחדד את זה. מצד אחד אתם שומרי שבת, יש לכם, אמרת שלקחתם 3 מצוות, נכון? כן, אולי אפילו יותר. אוקיי. לא, אני, את יודעת, אני בקטן. לא, אבל כאילו את השבת, כשרות, טהרת המשפחה. אולי יש, כבר נוספו אולי עוד כמה, אבל... כן. אבל את מאוד מפחדת מההגדרות. כאילו מאוד מלחיץ אותך המקום הזה של... כן, זה קצת פרדוקסלי, כי מלכתחילה ההגדרה לא יכולה להבדיל, אבל אי אפשר להגדיר את הקדוש ברוך הוא, זה הוויה, אין סוף, ברוך הוא, אי אפשר לנסות בכלל להגדיר אותו, ותמיד שאנחנו מגדירים את עצמנו, בחוויה האישית שלי בכל אופן, מתוך הלימוד שלי, אנחנו כאילו שמים לעצמנו רגל בתוך ההגדרה. גבול. כן. יש גבולות שהם מקסימים והם טובים, אבל בשביל ההתגלות, בשביל ההתגלות, אי אפשר... לי, אני לא יכולה עם ההגדרה, זה מאוד קולה אותי, כי אז מה זה אומר? אז אני רק כזאת? אז עכשיו אני צריכה להיות רק ככה? אם שמים עליי טייטל של, אני לא יודעת מה, בעלת תשובה או דתייה, אז עכשיו אני רק ככה? ואם אני לא, אז מה אני? אז אני רעה? אז אני חוטאת? אז איפה זה שם אותי? וכל הדבר הזה, זה שם אותי בעצם בלופ, שמפריד אותי... בכלל מהדבר עצמו. מההוויה, מהבורא, כאילו אני שורפת זמן. אז אני נזהרת מזה, כי אנשים רואים... אותך, ושמים עלייך את האז, את כזאת. כאילו, אני רואה מישהו, וזה נורא קשה, הרי. אז זה בעצם בגלל הבחוץ. זאת אומרת, את אומרת, אני לא מגדירה את עצמי, לא כי אני לא מחוברת, או אני לא מרגישה שזה נכון, או זה אמת, או זה, אלא כי הבחוץ, הוא אחר כך יכול לבוא ולהציק. כן, אני לא מגדירה את עצמי, כי אני מאוד נאמנה למסע שלי, ואני לא רוצה לשים לי כבלים, ו...
משהו שאני ארגיש, הרבה, הרבה דרך אגב, בתהליך תשובה שלי שאני עוברת, אז חשוב לי מאוד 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 לדעת שאני נמצאת בחיבור אמיתי ועמוק בתוך הדבר הזה. אמת. ואני לא עושה פעולות שהן חיצוניות. כן. ובעיקר שאת גם דמות מוכרת, או ברגע שמישהו תופס אותך כמשהו, זה מצמצם לאו דווקא בצורה שהיא נכונה להתפתחות שלך. כאילו ראיתי מישהו שנראה דוס, אמא שלי, כפרה עליה, שהשם מברך אותה בכל הברכות, אמן. באה ואמרה לי, כאילו, בא אליי מישהו דתי, הוא ביקש צדקה, הוא היה נראה דתי, היה לו כיפה. עכשיו, כל הכבוד שאת נותנת צדקה, אבל אמרתי לה, אמא, מה את מספרת לי את כל? בא אלייך מישהו מחופש. מה זה משנה מי? הוא החלטת לתת צדקה, נתת צדקה. אני נורא נזהרת שאני רואה בן אדם שמחופש לדתי, לא למהר להגיד, הוא דתי, או הוא צדיק, כי הוא נראה ככה. לא. נכון. זה לא אומר שום דבר. היום יותר מתמיד אנחנו רואים שזה לא אומר שום דבר. וזה אף פעם לא אומר שום דבר. יש מקום לחיצוניות, ואני נורא נזהרת מאיך שאנשים גם תופסים אותי. אבל יש מקום לחיצוניות, יש מקום למדים האלה. לא, יש מקום לחיצוניות, אני רק נזהרת שלא יתפסו אותי כאוטוריטה דתית. אני לא רוצה שיחשבו, כאילו, שאני, שלא חס ושלום, להטעות, כי אני לא אוטוריטה דתית. כן. אז מה זה האימון הזה? בואי נדבר על זה. על השיטה שפיתחת, ספרי לי על זה. השיטה שמה אימוני ליבה, זו שיטה שהיא בעצם מבוססת על טכניקת האופונופונו, שהגיעה מהוואי, על האינטרפטציה גם של העין הבדולח, שהרב יובל מלמד. שבעצם... שבעצם התכלית שלה זה כמה שיותר להשיב את האחריות פנימה אל עצמנו, ולהתחיל לראות את היקום מתוך זה שאין מקרה, יש רק השם רקם, והכל... זה הקדוש ברוך הוא, שבא ומנסה להראות לנו את עצמו דרך מכלול האינטראקציות שלנו בחיים. והשיטה הזאת עוזרת לכל אישה, אני מעבירה את זה רק לנשים, בעצם לקבל כלים של איך להפריד את עצמה מההזדהות עם המחשבות שלה, ואיך לשוב לעצמי. מקסים. בתוך זה את בעצם משנה את המערכת יחסים שלך עם עצמך, עם הבורא מתוכך, ואז כל מערכות היחסים שלך משתנות. הדבר שאנחנו הכי צריכים לעבוד עליו בחיים האלה, בתקופה הזאת בעיקר, זה לשנות את התודעה, את הדעת שלנו. אם אנחנו, ואיך שאני רואה את זה, אני ממש רואה את זה שאנחנו, אני אנסה לנסח את זה, בלי להישמע רדיקלית, בימים מהפכניים של גאולה. והגאולה היא גאולת הנפש, היא גאולת התודעה. והיא מחייבת שינוי תפיסה. מאוד מאוד משמעותי. אז יש מלחמת הגיגים מאוד גדולה עכשיו כולם. מלחמת הגיגים, זה ממש הקצה קצה הוא מהמימד שאנחנו נחשפים אליו. כי הכל מאוד מאוד כאוטי, והכל נורא נורא מבלבל, והכל נורא מפחיד, והכל נורא אלים. ולך הכל ברור? ברוך השם, הרבה דברים מדויקים לי מתוכי, להגיד שהכל ברור זה יהיר וזה חוצפה, קטונתי. אני מבינה יותר ויותר כמה אחריות אישית יש בתקופה הזאת, לכל בן אדם לשנות מעצמו, לנקות מעצמו, כל הזמן לחזור פנימה, כי כל התנועה שלנו, כל התנועה שלנו, האמת היא ממש מזמן, ממש ממש ממזמן, הכי ממזמן, הכי ממזמן, שמחטא האדם הראשון, אנחנו רק עסוקים בלהגיד, היא גרמה לי, היא עשתה לי, הוא עשה לי, זה הוא, זה הם, וזה טבוע ב-DNA שלנו, וברגע שמתחילים... לשנות את זה. כן, ברגע שמתחילים לראות את זה, שזה הדפוס שבעצם מייצר אצלנו את כל הקושי שיש בחיים, וזה דפוס מאוד מאוד חמקמק, כמו הנחש, וחלקלק כמו הנחש, והוא מניפולטיבי כמו הנחש, וזה, התכלית היא באמת לצאת לגאולה כל הזמן. ולקחת אחריות, ואז בנות באות אלייך, ואת מלמדת אותם, זאת השיטה, את מלמדת אותם לעשות את הפעולה הזאת. כן, אני מלמדת אותם את התפיסה. קודם כל, לצאת מנקודת... מוצא שאנחנו לא מכירות את עצמנו מספיק. לצורך העניין, חשוב לציין שאנחנו כרגע כאנושות נמצאים בתהליך של אבולוציה. וזה גם חלק מתוך תקופת הגאולה הזאת. אנחנו מתפתחים, אנחנו נאלצים להשתנות. אף פעם לא היה לנו נקודה כזאת בעצם, מאז תחילת הבריאה, שאנחנו היינו כל כך מכונסים בעצמנו, עם יכולת לתקשר עם הסביבה שלנו. נכון. היו מגפות, אבל לא... שהורידו חצי עולם וזה, אבל לא היינו ביכולת תקשורת כזאת. גם לא היינו ביכולת תקשורת, וגם ברוך השם, טוב לפתוח עיניים, ועדיין להסתכל בפרופורציה הקרובה
הגרעינית, כל אחד כשלעצמו, ולראות איזה אימפקט זה מהווה. האם רוב האימפקט זה אימפקט של אוי ואבוי, אנשים מתים בו מימין ושמאל, פרופורציה, או אוי, כאילו, המשלוח שלי, אם לא יודעת מה, לא הגיע, ויש פה, יש דברים שקורים, יש עומסים, יש קשיים, אין מה להגיד. יחד עם זאת, יש פה המתקה של הקדוש ברוך הוא ברמה שרק צריך להגיד תודה מהבוקר עד הלילה על המציאות שלנו כרגע. את אומרת תודה? אני ממש אומרת תודה. גם אני אומרת תודה. עוד יותר אומרת לך תודה שבאת. תודה לך. וככה שאלה לסיום, מה את מאחלת לעצמך עוד כמה שנים? לך, לא לעולם. כאילו שיש הבדל. נכון. גילוי מלא של הבורא דרכי. אמן. כן. מאחלת לך. לכולנו. לכולנו ממש. כן. תודה אהובה. תודה רבה. נהנה כמובן. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טובה.